יושן ברח, ויובל קפוא. מה? יובל! כאילו, אתם צוחקים עליי? מה? דוקטור יוד הצליח לבנות אנטי מייבש. יש עוד 2 הפעלות, השתמש בהם בחוכמה. מה קורה, חברים? יובל, חזרת! כנס לבניין, עכשיו. אתה מפריע לי. יובל, חזרת! ירה בך. לא, אנחנו לא מנהלת מוזגה. כן, אבל זה היה רגע, שנייה. החישוק סיגור פה, דודי פה ואני פה. רגע, זה אומר שאני יכול לצאת שוב למשימה שלי. בדיוק. כל רגע שאנחנו פה, אנחנו מתרחקים מהגשם שיציל אותנו. לא הבנתי. אתה עדיין חושב שלהביא את חוני המעגל זה רעיון כזה טוב? יש לך רעיון יותר טוב איך מתגברים על בצורת כזאת ארוכה? זה מה שאני מנסה להסביר לכם כבר נצח. יש לי לעשות תענית. זה כתוב במסכת שאנחנו לומדים. חוני המעגל זה לא חכם מהמשנה? מה שקרה, דודי רצה לחזור לעבר בשביל להביא את חוני המעגל לעתיד, שיוריד להם שם גשם, כי אין להם גשם. דודי, תקשיב. אני חושבת שאנחנו צריכים לעזור לך, אבל בדרך אחרת. תקשיבו לי רגע, נו. טינה, עד עכשיו למדנו רק על תעניות יחידים, ואחרי שהן לא עובדות, ממשיכים לתעניות ציבור. אתם מבינים את הקטע? זה מטורף! אני בטוחה שאם רק תלך שוב ונלמד את המשנה אצל הרב רימון, אז... מעיין, די! חפרת. אני רק צריך להבין. חפרת. איך... הבנתי. נשים את זה לשם, לחבר את זה, ויכול להיות עלינו פה על משהו. חכה, אני באה איתך. דודי, כנס לחישוק. שלום מעיין, אני רואה שהבאת את אחי דינה. דינה, מה שלום כל האחים שלך? הרב, אם אני אפרט לך אחד, לא ממש יישאר זמן לשיעור. טוב, ברוך השם. הרב, נכון אם יש בצורת, הפתרון הכי נכון הוא לעשות תענית? תראי מעיין, זה לא בדיוק עובד כך, זה לא כמו כספומט שאתה מבקש וישר יוצא בצד השני גשם. יש הרבה דינים והלכות. מה קורה כשיש בצורת? בזה המסכת שלנו עוסקת, והיא מסבירה לנו. לפעמים עושים תעניות, ויש עוד דברים שצריך לעשות, גם בצורה אישית, גם בצורה ציבורית. אני רוצה להבין בדיוק איך זה עובד. מצוין. אז בואי תצטרפי ללימוד שלנו. אנחנו בדיוק לומדים פרק א', משניות ה', ו' וז'. בבקשה, תפארת, בואי תקראי. הגיע ראש חודש כסלו, ולא ירדו גשמים. בית דין גוזרין 3 תעניות לציבור. אוכלים ושותים משחשיכה, ומותרים במלאכה וברחצה ובשיחה, ובנעילת הסנדל ובתשמיש המיטה. מי יכולה להסביר לנו את המשנה? המשנה מלמדת שאם 3 תעניות היחידים שלמדנו עליהן במשנה ד' לא הועילו, והגיע ראש חודש כסלו ולא ירד גשם, אז כל הציבור מתענה עוד 3 תעניות, שכל אחת מהן מהבוקר עד הערב. וואו, נכון. גדי, תנעל את הדלת שאף אחד לא ייכנס לפה עכשיו. אני צריך גם להקליט שנה? זה לא מספיק. זה הקטע של חפץ המעבר. כדי שהמסע יהיה מדויק, צריך חפץ שיחבר אותך בזמן שאתה רוצה לנסוע אליו. קפטן מ' ודוקטור דודו לי את הסיפור על חוני, אבל משום מה הגעתי לפה.
רגע, אז אמרנו שאין לכם פה איזה תנור פסחים, נכון? איפה אני אביא לך עכשיו תנור פסחים? גדי, יש לך משהו? אני פחות בקטע של תנורים, אני יותר בקטע של צמחים. אז אני הולך לנסוע לחון ימי הגל. בואו נמשיך הלאה. משנה ו' עברו אלו ולא נענו. בית דין גוזרים 3 תעניות אחרות על הציבור. אוכלים ושותים מבעוד יום, ואסורים במלאכה וברחיצה ובשיחה, ובנעילת הסנדל ובתשמיש המיטה, ונועלים את המרחצאות. רגע, אם 3 תעניות הראשונות לעזרו, עושים עוד 3? נכון מאוד, רק שהפעם אלו תעניות הרבה יותר חמורות. אוכלים ושותים מבעוד יום. זה אומר שעושים סעודה מפסקת לפני השקיעה? בדיוק, זה אומר שהתענית היא ממש שלמה, מהשקיעה ועד את הכוכבים של המחרת. בגלל זה צריך לאכול מבעוד יום, כלומר, לפני שהיום מתחיל. כמו תשעה באב ויום כיפור. נכון, נכון מאוד, ויש עוד איסורים. ואסורים במלאכה וברחיצה ובשיחה, ובנעילת הסנדל ובתשמיש המיטה. כלומר, לא הולכים לעבודה, זה מסחר, לא מתרחצים, לא שחים בשמן, לא מורחים שמן על הגוף, לא נועלים נעליים מאור, אסורים בתשמיש המיטה, בדיוק כמו ביום כיפור ובתשעה באב. מה הכוונה ונועלים את המרחצאות? בזמן המשנה, לרוב האנשים לא היו מים זורמים בבית. כדי להתקלח, היו הולכים למקום שנקרא מרחץ, בית מרחץ. בזמן שיש תענית ציבור חמורה, היו נועלים את בתי המרחץ. ממילא אסור להתקלח ביום הזה. רק שלא יחבו למישהו את המים כשהוא כבר עם שמפו על הראש. יכול להיות מבאס. אוי. שלום, מר לוי. אני מעדיף מר לוי. סליחה, מר לוי. זה בסדר, אני סולח. מידת הרחמים גוברת על מידת הדין כידוע. בכל מקרה, זה לא שיחת נימוסין. אז איזו שיחה זאת? תגידי, גם אצלכם אין מים? תן לי רגע לבדוק. משה, אתה יכול לבדוק אם יש מים? אין. אין. תמידי לי, כבר אני לא מבין מה קורה בבניין הזה. קודם כל המזגנים, ואחר כך מגיע לפה הטכנאי. הוא אומר לי שצריך לעשות בדיקת בטיחות. אני עולה למעלה, יש מים בהתחלה, ואחר כך אני יורד, אני עושה מקלחת, פוף! באמצע השמפו, אין מים! אין מים! אולי, אתה יודע, אולי זו תקלה מקומית, אני יכולה לבדוק עם חברת המים. תאמיני לי, מאז שהילדודס האלה החליטו לעשות להם קייטנה לעצמם פה כל הקיץ, רק צרות, רק צרות! מרים. מר לוי, היינו בטוחים שהם עסוקים בעניינים חינוכיים. חינוכיים? הנוער שלו לא יודע מה זה חינוך. תראו, יש לי פה חממה מולתרת עם כל מיני קליפות בננה מתקופת המשנה. נו, גדי, באמת, די. ברצינות, יש לי פה זרע של תמר. ידעתם שהצליחו לגדל גרעין בין 2000 שנה שמצאו במצודה של הורדוס? כמעט. אני צריך אבל להגיע לפני הורדוס. יש לי פה חרובים מזן ארץ ישראלי. חרוב. יש לי פה על חון ימי הגל וחרוב. שמעתי, אבל האמת זה יותר בקטע של מעיין. שמים שקטים חודרים עמוק, אבל המים אצלי בבית כל כך שקטים, שלדעתי הם נמצאים בעומק כדור הארץ. חברת המים לא יודעים כלום. אומרים שזה כנראה חבלה. תגידי, מרים, זה לא חלק מהעבודה שלך? את לא אמורה לחקור התקפות על מדינת ישראל? מר לוי, יש סוד שאתה לא יודע. תראה, אני באמת עובדת במערך הסייבר הלאומי, ואנחנו בודקים כל מיני התראות, אבל כנראה שעכשיו זו פשוט תקלה מקומית. בכל מקרה, הם ישלחו טכנאי. מרוב טכנאים כבר לא רואים את היער. לא יודע. בעיניי זה משהו חשוד מאוד מתרחש פה. תגידי, אני סיפרתי לכם על הפעם ההיא שבבסיס שבו הייתי רס"ר. היינו מנותקים למשך שבוע? זה היה בשנת 1999. אני זוכר, אני הייתי עוד רס"ר צעיר, עוד בקושי חלב על השפתיים היה לי. אני זוכר היה את כל העניין הזה של באג 2000. כולם דאגו מה יהיה באג 2000. אני אמרתי להם, חבר'ה, נמשיך לחלק הבא של המשנה. הדסה, בבקשה. עברו אלו ולא נענו. בית דין גוזרים עליהם עוד 7. שם 13 תעניות על הציבור. הרי אלו יתיבות על הראשונות שבאלו מטריין ונועלים את החנויות, ובשני מתינים החשיכה, וב50 מותרים מפני כבוד השבת.
ב7 התעניות האחרונות יש עוד תוספת של החמרות שלא היו בראשונות. דבר אחד, מטריעים. כלומר, מריעים בשופרות, מכנסים את כל העם לתפילה, על זה אנחנו נדבר בהמשך. דבר שני, נועלים את החנויות, כלומר, משביתים את המסחר כדי שנבין שהמצב לא טוב, שמשהו לא תקין, סוגרים את כל החנויות, את כל המסחר, כדי שאנחנו ננסה באמת לעורר רחמי שמיים, לתקן את עצמנו. אז עברו 13 תעניות של הציבור, מהן 10 תעניות חמורות של יממה שלמה. ולא ירדו גשמים. מה לדעתכן צריך לעשות? להמשיך בתעניות עד שירדו הגשמים. את אומרת יפה. זו לכאורה המחשבה הפשוטה של כולנו. להמשיך בתעניות. אבל משנה ז' אומרת דבר מאוד מפתיע. הרב, אתה משאיר אותנו במתח. שלום, אפשר להזמין טכנאי מים? כן, זה דחוף. אם אפשר שזה יהיה מישהו מבריק, כי אנחנו באמת, יש פה בעיה רצינית. תודה, תודה. טוב, גדי, לך תאבטח את הדלת שלא ייכנס. כנס מהר החישוק. לחפש משהו על חוני המעגל. מצאתי. נו, תקרא מהר. פעם אחת היה מהלך בדרך, ראה אדם אחד שהוא נוטע חרוב. אמר לו, זה לכמה שנים טוען פירות? אמר לו, ל70 שנה. אמר לו, ומנין לך שליחי 70 שנה ותאכל ממנו? אמר לו, אני מצאתי את העולם בחרובים, כשם שנטעו אבותיי, לי, קח את הלבניי. הבנת משהו? כן, האיש אומר לו, אני נוטע חרוב בשביל העתיד. כמו שאבא שלי וסבא שלי והאנשים העבר נוטעו בשבילי. כן, נראה לי שהוא צדק. החרוב יכול לשמש תביא אותו. נו! כנס. אוקיי. גרעין החרוב בידי. אני נוסע לחוני, אני מוכן לשיקום. תודה לכם. בזכותכם לעם ישראל יהיה עתיד טוב יותר. תגידו תודה לבנות. עושה שלום במרומיו. וברחמיו יעשה שלום. 2, 3, שער. איפה לזה דודי? נשמה, רוץ ללמוד משנה, שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מלהיבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובו שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזה בהירות, איזה מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.